מזמור מם למנצח לדוד מזמור. קבו קיוויתי אדוני, ויית אלי, וישמע שבעתי. ויעלני מבור שעון, מתית היוון, ויקם על סלע רגלי, כונן אשורי. וייתן בפי שיר חדש, תהילה לאלוהינו. יראו רבים ויראו, ויבטחו באדוני. אשרי הגבר אשר שם אדוני מבטחו, ולא פנה אל רהבים וסתה כזב. רבות עשית אתה, אדוני אלוהי, נפלאותיך ומחשבותיך אלינו, אין ארוך אליך, אגידה ואדברה, עצמו מספר. זבח ומנחה לא חפצת, אוזניים קרית לי, עולה וחטאה לא שאלת. אז אמרתי, הנה באתי, במגילת ספר כתוב עליי. לעשות רצונך, אלוהי, חפצתי, ותורתך בתוך מעי. בישרתי צדק בקהל רב, הנה שפתי לא אכלה, אדוני אתה ידעת. צדקתך לא כיסיתי בתוך ליבי, אמונתך ותשועתך אמרתי, לא כיחדתי חסדך ואמיתך לקהל רב. אתה, אדוני, לא תכלה רחמך ממני, חסדך ואמיתך תמיד יצרוני. כי אפפו עלי רעות עד אין מספר, השיגוני עוונותי ולא יכולתי לראות, עצמו מסערות ראשי וליבי עזבני. רצה אדוני להצילני, אדוני לעזרתי חושה. יבושו ויחפרו יחד מבקשי נפשי לספותה, ייסוגו אחור ויקלמו חפצי רעתי. ישומו על עקב בושתם האומרים לי האח האח, יסיסו וישמחו בך כל מבקשיך, יאמרו תמיד יגדל אדוני אוהבי תשועתך. ואני עני ואביון, אדוני יחשוב לי, עזרתי ומפלטי אתה, אלוהי אל תאחר.